אין דבר שיפור לא מתקן. בוא, תן לי. מה, אתה גיי? לא. הייתי סלב. אה? כמעט. אל תזוז. אז מה אתה אומר על נוי ואלקנה? מה איתם? הם דופקים עלייה מהארץ. למה שידפקו עלייה מהארץ? לעשות לך ריבועים בבטן? אתה יודע לעשות ריבועים בבטן. תכלס, כן. דוגרי לו. לאן הם הולכים? מירנדו אל סיידו. חור בדרום אמריקה. דוד סיירו, ממה הם יחיו שם? ממה הם יחיו פה? לא, לא.